ברוכים הבאים למחלקת הוויזות של שגרירות ארצות הברית. שלום, אני השגריר דן שפירו. כשאתם מגיעים לרעיון לוויזה, תהיו מוכנים לתאר את תוכנית הנסיעה שלכם לארצות הברית. אתם תצטרכו לדבר על העיסוק הנוכחי שלכם כאן בישראל. תצטרכו גם להראות איך אתם מתכוונים לשלם על הנסיעה שלכם. אתם גם תפגשו את הצוות הקונסולרי הנפלא הזה, הנמצא כאן כדי לוודא שאתם עומדים בדרישות החוק האמריקאי, ואם כן, להנפיק לכם את הוויזה.